שלום לכל הצופים והצופות. אנחנו היום נעסוק באחד התחומים השיווקיים שרוב המשווקים מתעלמים מהם, ויש לכך סיבה. מדובר באחד הכלים הקלים ביותר לשימוש, החינמיים, של גוגל. זה נקרא גוגל מיי ביזנס. גם אלה שיש להם גוגל מיי ביזנס, לרוב לא משתמשים ולא מנצלים את כל היתרונות של מערכת גוגל מיי ביזנס. לפני שאני מתחיל להסביר על זה, אני טיפה לרקע. נעים מאוד, לי קוראים דורון פדלון. שימשתי במשך יותר מ-25 שנה כעיתונאי וכעורך של עיתונים. אני מומחה בתוכן, ובנוסף יש לי חברה שמתמחה בקידום אורגני, בקידום ממומן, בבניית אתרים ועוד. זה אני. אז לפני שנתחיל, שני דברים כלליים שכדאי לדעת. העולם של הניו מדיה נחלק בעצם לשלוש מעצמות. יש את המעצמה של פעם, מעצמת העיתונות, שפעם כינו אותה המעצמה השביעית, היבשה השביעית, שעדיין קיימת, חזקה מאוד, ומסייעת להמון המון תחומים. הן בתחום של הפרינט עיתונות, הן בסגנון הפרסומי הוותיק של פליירים אפילו, דרך שלטי חוצות, דרך פרסומות טלוויזיה, פרסומות רדיו ועוד. אין דבר כזה שאין. בסופו של דבר, פרסום ושיווק זה מעטפת ענקית. יש את המעצמה השנייה, שזו מעצמת גוגל, שזה בעצם מנוע חיפוש המוביל בעולם, הגדול בעולם. יש את המעצמה השלישית, שזה הרשתות החברתיות, שזה פייסבוק, שזה טוויטר, שזה אינסטגרם, תלוי במדינה, תלוי בתחום, בכל תחום, ובכל מדינה יש רשתות חברתיות שפועלות יותר ופועלות פחות. ההבדל בין כל הרשתות החברתיות לצורך העניין, פייסבוק, טוויטר, אינסטגרם, טיק טוק, לבין גוגל, זה שברשתות החברתיות אתם מחפשים את הלקוחות שלכם. אלא אם כן העליתם משהו שהוא טרנד מטורף, וזה מאוד נדיר, לווירליות, ואז בעצם יש סיכוי שתחשפו, אבל עדיין אתם מחפשים את הלקוחות שלכם. אתם מנסים לעניין את הלקוחות שלכם. בגוגל זה שונה. בגוגל הלקוחות שלכם לא יודעים את זה, אבל הם בעצם מחפשים אתכם. זה עובד באמצעות מילות מפתח ומילות חיפוש. לכן גוגל לצרכי מחירה, בענפים מסוימים פשוט יעיל יותר. מכיוון שאתם לא פונים למנוף ענק, אלא פונים לאנשים שבעצם מקלידים את מילות החיפוש שרלוונטיות לכם. החוכמה והסוד הוא להקליד מילות חיפוש נכונות ותקניות בכל מה שאתם בונים. ועכשיו נעבור למסך שאתם בעצם רואים פה, ואני אדגים לכם איך בעצם בונים גוגל מיי ביזנס. אני חוזר שוב, יש בישראל רק אחד מכל 10 בעלי עסקים או נותני שירותים, יש לו גוגל מיי ביזנס. אנשים פשוט פחות מודעים לזה. זה דבר ראשון. הדבר השני, אלה שגם יש להם את זה, לא באמת מתפעלים את זה. וברגע שהם לא מתפעלים את זה, אז זה נדחק אחורה. הם לא מאלה שיקפצו. אז מה הרעיון של גוגל מיי ביזנס? קודם כל, כדי להגיע לגוגל מיי ביזנס, מה שאנחנו נעשה, אנחנו נפתח חלון חיפוש פשוט, ונקליד אפילו בעברית. גוגל לעסק שלי. הקלדתי גוגל לעסק שלי. לחצתי Enter, בואו נראה מה יצא. החיפוש הראשון אומר פרופיל העסק בגוגל, הצגת העסק שלכם. שימו לב, בעזרת פרופיל עסק חינמי, תוכלו להציג את העסק שלכם. זה מיועד אגב פר אזור גיאוגרפי, כך שהעסקים בנתניה יכולים להגדיר את העיר נתניה.
יכולים אפילו להגדיר את המושבים מסביב. אלה שנותנים שירותים ליותר ערים, יכולים או להגדיר את הערים שהם מעוניינים בהם, או שהם יכולים אפילו להגדיר רק את המילה ישראל, וזה בסדר. המומלץ הוא כמה שיותר מדויק, כמה שיותר מצומצם. אז אני לוחץ פרופיל העסק בגוגל. נפתח לי הדף. עוד פעם, דף עסקי חינמי שעוזר לככה וככה להבליט את העסק בגוגל. מאיפה אתם בעצם מכירים את זה? הרבה פעמים שאתם למשל יושבים בבית קפה כמו ארומה, יצאתם מבית הקפה, פתאום קופצת לכם הודעה שאומרת, היי, הייתם עכשיו בארומה, בא לכם לדרג אותנו, לתת לנו ביקורת? זה. עברתם באיזשהו מקום, לפעמים קופצת הודעה, היי, יש פה בית קפה, שווה לבקר. איפה זה? זה. אז מה שאני עושה כאן, אני פשוט ניגש למילה כניסה. לפני שאני ניגש למילה כניסה, וזה מאוד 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 חשוב, יש שני פרטים שהם קריטיים לפני שמתחילים. אחד, שיש לכם מייל של ג'ימייל. שתיים, רצוי מאוד שהמייל הזה יהיה מייל עסקי, אפילו אם הוא חינמי, אבל עסקי, שהוא משמש רק את העסק, ותדאגו שהמייל הזה יהיה אימות דו-שלבי באמצעות הנייד. רצוי הנייד שמשמש לעסק. אז לצורך העניין, אני פה נמצא במערכת, היות שאין לי על שם הג'ימייל הספציפי הזה שום עסק, אז אני פשוט עושה כניסה. ברגע שאני עושה כניסה, הוא בא אליי או שואל אותי מה זה אני וכולי, אז אני עושה אימות ראשון, עם הסיסמה, אני מבקש קוד אימות לנייד שלי, תשימו לב את כל מערכות ההגנה האלה, מאוד מומלץ לעשות את כל מערכות ההגנה האלה, כיוון שאנחנו נמצאים בתקופת מלחמה, והמון המון המון אנשים מנסים פשוט לפרוץ לנו. הנה אני מכניס את הטלפון שלי, ומודיע לי שנשלח לי הודעת טקסט, היא כבר הגיעה, ברגע שהגיע זה מאושר, כל מה שאני בסך הכל עושה, אני בסך הכל פותח, מעתיק, רק שנייה, מעתיק את הקוד, הקוד תמיד מגיע עם האות G שזה אומר גוגל, את זה לא מעתיקים, הם מקליקים רק את הספרות, במקרה שלי זה 598-039. למה אני אומר לכם את זה? מכיוון שממילא זה משתנה כל פעם, אז זה לא מטריד. אני מבקש שלא יעשו לי כל פעם עידון מחדש מהמכשיר הספציפי הזה, שזה המחשב. נותן לזה כמה שניות וכולי. לצורך העניין, בואו נחליט שאנחנו בונים עסק בתחום השירותים, ונעשה גם מוצרים קצת. אנחנו נקרא לעסק מושיקו. מושיקו היפה. למה? ככה שיהיה. זה שם העסק. תשימו לב, מאוד חשוב שבעסק, שאתם כותבים את שם העסק, על מנת שיאשרו לכם קודם כל שהשם יהיה זהה לשם הרשמי של העסק. יש אפשרות להוסיף, אבל לא להגזים בזה, להוסיף שורה, מה שנקרא קו מקביל, ולכתוב סוכנות, בואו לצורך העניין, סוכנות ביטוח. סוכנות ביטוח. עכשיו, המילות חיפוש שלי, אני מתעסק לצורך העניין בביטוח ופיננסים, אז זה סוכנות ביטוח. סוכנות ביטוח סלש פיננסים. שימו לב, אני מפריד את המילים, למה אני לא כותב לפיננסים? למרות שגוגל מאוד מאוד חכם, מילת המפתח פה היא פיננסים. עם מושיקו היפה,
פיננסים. מושיקו יפה, סוכנות ביטוח. לא סוכנות לביטוח, זה לא סלוגן. זה לא סוכנות לביטוח לאנשים יפים. זה לא סוכנות לביטוח לאנשים חכמים, כמו לצורך העניין עיתון הארץ, עיתון לאנשים חכמים. סלוגן, אבל הסלוגן לא רלוונטי. למה? כי אנשים לא מחפשים סלוגן, האנשים מחפשים את הנושא. ולכן נבחר את זה. אז החלטתי שזה השם לצורך העניין, כי חשבתי על זה מראש. תחשבו מראש על שמות. תמיד מומלץ שם בעברית, כי אתם פונים לישראלים. אתם יכולים מקסימום בסוגריים לשים גם את השם באנגלית, או לשים עברית ואנגלית ביחד. אבל תמיד שהשם שקל לאנשים שיעבוד. אנחנו חיים בארץ, אז עברית מומלץ. עשיתי אנטר. שואל אותי האם להמשיך? אני אומר לו כן. אוקיי. הוא אומר לי למשל שהוא פוסל אותי. למה? הוא לא מרשה לי כנראה את הפסיק. אז אני אשנה את הפסיק. בואו נראה אם עכשיו הוא מאשר. אישר. אז פסיקים לא שמים בכותרת. ואז הוא שואל אותי משהו מה סוג העסק שלי. האם זה קמעונאות אונליין? לקוחות יכולים לקנות מוצרים דרך אתר? זה מומלץ אם יש לכם אתר. האם זו חנות מקומית? לצורך העניין חנות נעליים, חנות פיזית, חנות שיושבת באיזשהו מקום אמיתי, עם שם אמיתי, עם כותרת אמיתית. אם כן, זה סבבה. במקרה שלי השירותים הם לצורך העניין, זה עסק למתן שירותים. זאת אומרת, אני לא באמת מוכר מוצרים. למה? כי אמרתי שאני ביטוח, לצורך העניין. אז עסק למתן שירותים. אני עושה את זה. ואז הבא. הוא שואל אותי מה הקטגוריה העסקית של העסק. אפשר גם לשנות את זה אחר כך. עכשיו אני מחפש כותרות, בוא נראה, אני אקליט את המילה ביטוח ונראה מה יצא לי. ביטוח. אז יש לי סוכנות ביטוח שיניים, זה לא אני. סוכן לביטוח בריאות, אם זה הדבר הכי חשוב אז כן. האם אני סוכנות ביטוח או האם אני סוכן ביטוח או האם אני חברת ביטוח? שימו לב שיש גם סוכנות ביטוח לאופנועים, סוכנות ביטוח לסוכרים, ויש עוד מיליון אפשרויות כמו סוכנות לביטוח רכב, עורך דין לביטוח לאומי, לא קשור, אבל תמיד טוב שיודעים. הוא סוכנות לביטוח חיים. לצורך העניין, יש הגדרות משפטיות, אז אני לצורך העניין סוכן ביטוח, כי אני לא חברת ביטוח, ואני לא סוכנות ביטוח, אני סוכן ביטוח, ואני עושה סוכן ביטוח. הבא. הם שואלים אותי באיזה אזור שירות העסק מספק. אני חביב נתניה, אז אני אכתוב את המילה נתניה. אבל אני לא רק נתניה. אני רוצה לכתוב גם את המושבים מסביב. למה? כי יש לי לקוחות בטח מכפר יונה. אני אוסיף כפר יונה. אני אעשה ככה, זה מוסיף. אני אעשה נתניה. עלה לי, מוסיף. אני יכול להוסיף את כל האזור. יש לי גם בהרצליה לקוחות, כי מאוד חשוב לי הרצליה. שמעתי שזה אנשים עם פוטנציאל. אני אעשה הרצליה, וזה נחמד לי. שימו לב, יש גם הרצליה, רחוב הרצליה. אל תעשו את זה. הרצליה. הוספתי ככה רחובות, מה שנוח לי. אני כמובן יכולתי גם לכתוב ישראל, ואז לסגור לי את כל ישראל. אז אני עושה הבא. אילו פרטים ליציאת קשר ברצונך להציג ללקוחות? לצורך העניין, כמובן להוסיף את הטלפון הנייד שאיתו אתם משתמשים. מאוד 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 חשוב. אז אני כרגע לא מוסיף את הפרטים האלה. אתם יודעים מה? בואו נוסיף. הטלפון שלי זה 972, אפשר לראות את זה בגלל שיש פה את המילה ישראל, ואז לצורך העניין 0544-691113. האם יש לי אתר? לא, אין לי אתר. אני לא אצרף את זה לאתר. אם יש אתר, שמים את הכתובת המלאה של האתר עם https://www, השם של האתר, coil.com או כל סיומת אחרת.
ברגע שגם המערכת תדע שיש לכם אתר אופציונלי, יהיה הרבה יותר קל למערכת לזהות אתכם ולחבר בין הקצוות. כי גוגל זה בעצם מנוע חיפוש. אז יהיה לו הרבה הרבה יותר קל לדעת שזה האתר שלכם, זה השם שלכם, אם יש לכם רשתות חברתיות שמן הסתם אתם פתוחים גם בגוגל, ולכן אם מקלידים את השם שלכם, רואים גם את הרשת החברתית שלכם, זה יסייע. אבל נשאיר את זה בינתיים פתוח, נעשה הבא. יש לך אפשרות להתחיל מאינטראקציה עם לקוחות בכל מוצרי, הכל תחת מקום אחד. ניהול פרטי עסק מוצרים משלים של גוגל, אני רוצה לקבל חדשות וטיפים, זה אם אתם רוצים. קבלת הזמנות להשתתף בסקרים ובתוכניות פיילוט, מיותר אבל אפשר. אנחנו נהיה נחמדים אליהם ונעשה סיבוב. תשימו לב אבל עכשיו משהו חשוב. אני לוחץ המשך. המערכת בודקת אותי, ושימו לב, אימות העסק. הכתובת למשלוח דואר היא מוסתרת מהציבור, ואי אפשר להזין פרטי תיבת דואר. יש שתי דרכים שבהם גוגל מאמת אתכם כעסק. בזמן מלחמה או קורונה, הוא מאמת באמצעות כתובת פיזית. אם יש לכם כתובת פיזית שבו העסק שלכם יושב, אפילו אם זה הבית שלכם, זה בסדר, הדירה. אתם מכניסים, ממש, רחוב ומספר בית, שם העיר, מיקוד. ברגע שאתם עושים הבא, הם שולחים לכם מכתב. המכתב יגיע תוך שבוע או שבועיים. במכתב יהיה קוד. את הקוד הזה תצטרכו להאזין. ברגע שתזינו, כל העולם יראה את האתר הזה. אם לא היינו במלחמה, או במצב שבו גוגל חוששים שינסו לפגוע מה שנקרא במלחמות סייבר בישראלים, הם היו מבקשים איתנו אישור טלפוני בנייד. איך היו שולחים לנו קוד והיינו מכניסים מיד. לכן לצורך העניין אני כרגע לא אבצע אישור, אני לא אכניס פה פרטים, כי זה אתר דמה. כתוב אטפל באימות בהמשך, אני אטפל אחר כך. אתם תעשו הבא. אז עשיתי אטפל באימות בהמשך. עכשיו זה פותח לי אפשרות להתאים את כל המוצרים שלי. אז כדאי להוסיף את השירותים שלך. מה השירותים שלי? בוא נעשה ככה, אני עושה ביטוח בריאות לסטודנטים. יש לי גם ביטוח חבות כללית. יש לי התמחות בביטוח חיים. בואו נראה אם יש עוד משהו. תראו כמה יש לנו. ביטוח סירות וכלי שייט, אני לא, אבל יש לי ביטוח עובדים. למה? זה מחלקה מיוחדת. יש לי ביטוח פנסיוני. יש לי ביטוח תאונות רכב. אבל בוא נגיד שיש לי פה ביטוח שאין לי. אני לא רואה אותו פה ברשימה. אז מה אני עושה? הוספה של שירות מותאם אישית. לוחץ על זה. וכותב לצורך העניין איזה שירות מיוחד יש לי, ביטוח לתושבי נתניה. ביטוח רק שלי. עושה Enter. אוקיי, מכניס את זה. עושה את הבא. יש לי אפשרות לבחור את השעות פעילות. סתם לדוגמה, אם אני עובד ביום ראשון, אני חייב לכתוב את שעות הפעילות שלי. אז האם אני עובד 24 שעות, או האם אני עובד רק משעה 9 בבוקר עד 18:30. יש לי אפשרות גם לפצל. למה? כי אני עובד כמו פעם. פעם היו נוהגים בצהריים לפצל. אז ללכת הביתה, לאכול ארוחה. ואני יכול לעשות ככה, הוספת שעות, ואז לתקן ולפצל ולכתוב עוד שעה, שבעצם אני עובד גם, לצורך העניין, מהשעה 21:30 ועד 23:00. מי לרוב משתמש בפיצולים? נותני שירות בתחום הטיפול. יש רבים שעובדים בשעות הבוקר ועושים הפסקה בשעות הצהריים, כדי שעות גם שהן פחות נוחות לכולם, וחוזרים לפעול בשעות הערב. ולכן פיצולים כאלה זה גם אפשרי.
אז לצורך העניין, אני כרגע נשאיר רק, אני בעצם עובד רק יום אחד, לצורך העניין שעה וחצי, כי ככה מתחשק לי, ואני עושה הבא. דרך אגב, כשאתם מגיעים לשבת, שבת, רוב הישראלים כמובן לא עובדים, אבל בימי שישי, בגלל שיש את שעות כניסת שבת, שעות יציאת שבת, המלצה שלי תמיד תוסיפו שעה אחת אקסטרה למקסימום. ולמה? מכיוון שיש שעון קיץ, שעון חורף, כדי שלא תצטרכו כל הזמן להיכנס ולתקן את זה. אז אם אנחנו יודעים שהשעה הכי הכי מוקדמת אי פעם ששבת תיכנס תהיה 4 אחר הצהריים, אז אנחנו נכתוב 3. שאם יש שעון קיץ, שעון חורף, וזה פתאום ירד, יעלה, אז נסתדר. אותו דבר גם בצאת שבת. אם אנחנו יודעים שהשעה הכי מוקדמת ששבת יוצאת זה 5:30, נכתוב 6:30, נוסיף שעה, או 7:30, נוסיף שעתיים. למה? כדי שמראש יהיה לנו את השקט הנפשי, שלא נצטרך לשנות כל פעם. עשיתי הבא. האם אני מעוניין להוסיף הודעות? כן. פה יש לי אפשרות לתיאור עסק, שימו לב, יש לי 750 תווים. בתיאור עסק, מה שחשוב זה לא להתעסק במכירות, אלא לספר סיפור. אז היות שאנחנו מושיקו בתחום הביטוח, אני אתחיל כזה דבר. בשפה אישית, זה אפילו בפנייה. ונתחיל את זה ככה. שנים שחיפשתי לעצמי שירות אישי ומיוחד בתחום הביטוח. זאת לאחר טרגדיה אישית שעברתי. ואז את התיאור. היי, שמי מושיק, ואני מומחה לתחום ביטוח פנסיוני, ביטוח צד ג', שימו לב, כל מילה אצלי מנפרד, זה מילות חיפוש. המילה ביטוח פנסיוני זה מילות חיפוש, ביטוח צד ג' זה מילות חיפוש. ואני אוסיף למשל עוד משהו שהוא הספציאליטה שלי, זה התאמה פיננסית בנתניה. למה חשוב להוסיף כאן ככה? כי עד המילה תהיה התאמה פיננסית בנתניה, ואז אם מישהו יחפש יועץ ביטוח בנתניה, התאמה פיננסית בנתניה, יש סיכוי גבוה יותר שהוא יגיע אליי. מערכתי מילים, פירטתי, הגעתי ל-750 תווים, 749 תווים לצורך העניין, ואני ממשיך. כאן יש לי אפשרות להוסיף תמונות של העסק. אז לצורך העניין בואו נעשה שנייה ניסיון, תראו. היות שאין לי כאן תמונות באמת של העסק, אז אנחנו נאלתר משהו. ניקח, בואו נלך ללקוח קיים, נחפש משהו שהוא קיים. דסקטופ לצורך העניין. רק שנייה. פשוט נחפש משהו אמיתי. נכנס ללקוחות. נרד למטה בתחום הביטוחים. במקרה איש ביטוח. אמיתי גם. נשתמש בו. רגע, בואו נשתמש בו. ונבחר את הנכון. רק רגע, יש לי כאן תקלה. מעולה. אז בוא נגיד שאנחנו, העסק שלי לצורך העניין הוא עסק שהוא בביטוח, לכן אני אשים פה את התמונה של העסק שלי שנראית ככה. שימו לב, זה מבנה קצת מוזר, המבנה בתמונה אמור להיות ארוך. אני עושה הבא. נראה אם זה יאפשר לי.
לצורך העניין שמתי עסק אחד, אני עושה הבא. הם נותנים לי פה אפשרות לממש, מהיום שובר פרסום שקיבלתי בשווי 1,500 שקל. למה? כי זה עסק חדש. זה לא בדיוק שאתם מפרסמים ב-1,500 שקל חינם, זה match, זה שקל מול שקל. אני נותן לכם המלצה, אם אתם לא מבינים בפרסום אמיתי בגוגל, או איך מבצעים את זה, קחו מומחה. אל תנסו לפרסם בעצמכם, הכסף סתם ייבלע, ואין לכם באמת ניסיון. אני עושה דילול. העריכות שביצעתי יוצגו אחרי שהעסק יאומת. אני עושה להמשיך. למה להמשיך? כי עכשיו אני נכנס להראות לכם מה קורה. שימו לב, העסק שלך לא גלוי ללקוחות, אבל יש לי כאן אפשרויות מלאות למלא דברים. אנחנו ניכנס קודם כל לדברים הבאמת משמעותיים. בעריכת פרופיל, שימו לב, יש לי את שם העסק, סוכן ביטוח, תיאור, תאריך הקמה. בואו נוסיף תאריך הקמה, שנה נכתוב 2005, כמה שיותר נכון וכמה שיותר ותיק זה מראה ניסיון. נעשה יולי ונעשה יום עשירי, שמירה לצורך העניין, פרטים ליציאת קשר. האם יש לי אתר? כרגע אמרנו שאין לנו. פרופילים ברשתות חדשות. לוחץ על זה, אופסי. פשוט מוסיף את הרשת החברתית שלי. אם יש לי פייסבוק, אני לוקח את הכותרת https www.facebook/שם עסק. מיקום ואזורים, שימו לב, מיקום העסק ללא מיקום, רק משלוחים ושירותים בבית הלקוח? לא בטוח. בואו נראה מה השירותים שאני רוצה. מיקום העסק, אני מעוניין לפרסם את הכתובת או לא. אם אני מפרסם את הכתובת, אני עושה ככה, ואז אני מוסיף רחוב, בית, מספר. מאוד מומלץ, כי כולנו בסופו של דבר מקבלים לקוחות. אזור שירות, יש לי נתניה, כפר יונה, הרצליה, אני יכול להוסיף עשרות. יש לי שעות פעילות. ואז יש לי כאן כל מיני אפשרויות, האם יש איסוף עצמי? אולי אני, מה שנקרא, מסעדה. האם יש בכלל איסוף? האם אני נותן ארוחת בוקר, האם אני נותן ארוחת ערב, זה אם אני מסעדה, או אם אני דיינר, או אם אני בית מלון. מבחינת גישה, נגישות, יש מטבח, אין מטבח. מסלול לקבלת שירות מהרכב, האם אני מציע שירות מרכב נסיעות? האם אני נותן משלוחים? האם שעות הפעילות שלי היא אונליין? ואם יש לי גם שעות פעילות מיוחדות לאזרחים ותיקים. עוד מהעסק, כמובן, לתאר. יש לי אפשרות לסיוע חירום, יש לי אפשרות לסוג של קהל אפילו. תכנון, כל מה שאני רוצה אני מוסיף פה. פשוט לוחצים, והוא שואל לך, תכנון, האם צריך לקבוע תור מראש, כן או לא? אז לצורך העניין, איתי צריך תור מראש, כי אני נודניק. אז כן, זה שמירה. מבחינת המערכת עכשיו, אני צריך לקבוע תור מראש. קהל, בוא נראה איזה קהל. האם אנחנו ידידותיים ללהט"בים? כן, אני... למה לא? שמירה. מה אפשרויות השירות שלי? הצגת מפעילים העולם, יש אפשרות לפגישות אונליין. אתם נותנים פגישות אונליין? דרך זום? כן? תעשו. מילאתי את כל מה שצריך, נצא מזה ונמשיך הלאה. זה עריכת פרופיל. הדבר החשוב השני זה קריאת ביקורות. כל המטרה של העסק הזה, כרגע אי אפשר לראות את זה כי מן הסתם אי אפשר, כי לא עשיתי עימות עסק, אבל כל הסיפור של העסק הזה זה בעצם לינק שהם ייתנו לכם, שתשלחו ללקוחות שלכם, תדאגו שהלקוחות שלכם יכניסו ביקורת חיובית עליכם. זאת עם 5 כוכבים, 5 כוכבים. ההמלצה היא שהביקורת גם תכלול מילים כמו, אם זה ביטוח, הגעתי למושיקו על מנת לעשות ביטוח חיים, המחיר הוגן, השירות מושלם, כדאי מאוד, ממליץ מכל הלב, ותבקשו גם מהלקוח להוסיף את הטלפון שלכם ליתר ביטחון. ואז ברגע שתגיבו,
אליו, אז גוגל גם יחשוב שאתם מאוד שירותיים. והיתרון הוא שמאות אלפי אנשים מסתכלים על ביקורות, כי הביקורות קופצות להם, כי תמיד מישהו מכיר מישהו, וזה מה שקורה. זה אחד. יש לכם את הודעות, שימו לב, קבלת הודעות מלקוחות, היות שלא ביצענו אימות, אז מן הסתם לא פותחים לנו את זה, אבל ברגע שזה קורה, תתחילו לקבל הודעות. ברגע שלקוח ממש ירצה לדבר איתכם, יהיה לו אפשרות ללחוץ אם זה בנייד על כפתור של טלפון, או על הכפתור של האתר שלכם, או אפילו הוואטסאפ שלכם, או פשוט לשלוח לכם הודעה פנימית כזאת, ואז זה יקפוץ לכם גם בג'ימל שנתתם. אהלן, אני מתעניין בככה וככה, צרו איתי קשר. התנועות פשוט מלאות. הוספת תמונות, תשימו לב. יש לי אפשרות להוסיף לוגו. ברגע שאני שם לוגו, מה קורה? מזהים אותי. אז בואו נעשה בחירת תמונה לוגו. לצורך העניין, אנחנו נגיד שהלוגו שלנו זה הפנים שלנו, ואני עוד פעם משתמש פה באדם אמיתי. באמת, סוכן ביטוח אמיתי שלי. נשים אותו, מעלה, נעשה שמירה. מה עשה? צריך לאשר, אני מאשר. שמירה. שומר לי. מעכשיו זה הלוגו שלנו. יש עוד אפשרויות, יש מלא סגנונות של תמונות, זאת אומרת, אפשרות לתמונת שער, סתם תמונות רגילות, סרטונים, פה אתם מחברים אתכם על יוטיוב וכו'. ברגע שכבר האתר עובד, אז יש לכם את הדבר שנקרא ביצועים, עוד פעם צריך לאמת, ואז בעצם אתם רואים את התנועה, כמה נכנסו לכם בשבוע, באיזה תנועה, בלמה, יש לכם פה גם חיבור ישיר לגוגל אדס, אבל עוד פעם, אם אתם לא מומחים בתחום, אל תבזבזו את הכסף. אני אתן לכם עוד טיפ, לא כל מי שקורא לעצמו משווק או מקדם, כי הוא עבר קורס של 3 חודשים, 4 חודשים או חצי שנה, באמת מבין מה הוא עושה. הוא סתם מבזבז כסף אם אין לו את הניסיון. לכו רק לאנשי מקצוע אמיתיים. נעבור עכשיו לשלב הבא, נקרא עריכת מוצרים. זה בעיניי מאוד מאוד חשוב. נכון שאתם עוסקים בשירותים, אבל במקרה הספציפי הזה זה שירותים. אבל תראו, אם אני נכנס רק לשירותים, אז ביטוח בריאות לסטודנטים, אם אני לוחץ על זה, הוא מאפשר לי, תראו, מלא מלא דברים. הוא מאפשר לי ביטוח לבריאות סטודנטים, לשירות, פשוט לתאר מה זה השירות הזה. אז אני אכתוב ביטוח בריאות סטודנטים נועד לשמור על סטודנטים מבחינה פסיכולוגית לאור הלחץ הרב שבו הם נמצאים בתקופת בחינות. השירות מעניק ייעוץ פסיכולוגי ראשוני חינם. לא משנה מה. יש לי 300 מילים לתאר את זה. אם אני אעשה שמירה, אני יכול לעשות גם מחיר שירות, אתם רואים, ללא מחיר חינם, קבוע, אנחנו נשאיר את זה בינתיים ללא מחיר, כי זה יותר חשוב. מה שאני צריך לעשות זה שמירה. אבל תשימו לב, זה שירות. מה החיסרון? בשירות חסרים פרטים כמו ליצור איתכם קשר ישיר. זה מעולה, זה חשוב מאוד, אבל לא מספיק. לכן מה שאנחנו נעשה, אנחנו ניכנס לעריכת מוצרים. ואנחנו נוסיף. זה חנות. זה לא בדיוק לפי הספר, אבל זה בסדר. לצורך העניין, שם המוצר שלנו, זה שירות ביטוח, או ישר ביטוח כי זה מוצר, ביטוח בריאות לסטודנטים. אני בוחר את הקטגוריה המתאימה. האם יש לנו קטגוריה מתאימה? בואו נראה. אין לנו. אז אנחנו נקרא לזה ביטוחים מיוחדים. האם יש מחיר למוצר?
זה אופציונלי, אני לא רושם מחיר. תיאור המוצר, אותו דבר כמו מקודם, ביטוח, בריאות, לסטודנטים, בא. במידה ויש לי דף נחיתה למוצר, כמו אתר או משהו כזה שמוביל לי ישר לשירות הזה, אני אוסיף כאן במידה ואין, אין. האם אני רוצה תמונה? חובה תמונה, תמונה מושכת את העין. לצורך העניין ביטוח סטודנטים, אנחנו נעשה את זה כמו ביטוח בריאות, נשים את הלוגו הזה. סיימתי, אפשר לפרסם, בוא נראה. כן, אפשר לפרסם. אני רוצה מוצרים נוספים, אפשר להוסיף כמה שאנחנו רוצים, אלפים. בינתיים אני רוצה רק לראות איך זה נראה, הצגת המוצרים שלי. אתם רואים? המוצרים שלי נראים כמו כל המוצרים שלי, זה כתוב, ואז ביטוח בריאות לסטודנטים. אם הייתי מוסיף עוד 10, זה היה מופיע כאן הכל, ולפי קטגוריות. זוכרים, עשינו קטגוריה אחת שנקראת ביטוח מיוחד, ביטוחים מיוחדים, אני יכול לעשות ביטוח כללי, כל מה שאני רוצה, אני יכול להמציא מה שבא לי. מה שחשוב זה, כשאתם בוחרים תמונה, זו תמונה עם זכויות יוצרים. אין לשים תמונה שאתם גונבים מהרשת או מורידים מאתרים חינמיים. אל תיקחו סיכון. רק תמונות שיש לכם פשוט את האחריות לשים אותן. העלינו את התמונות, עשינו עריכת מוצרים, עריכת שירותים. יש אפשרות לשאלות ותשובות. יש אפשרות גם להזמנות, כמובן, אבל בשביל זה צריך לאמת את העסק. יש אפשרות לשאלות ותשובות. שאלות ותשובות, כל מה שאנחנו עושים לצורך העניין בשאלות ותשובות, זה פשוט, אנחנו קובעים את השאלה, כמו לדוגמה, היות שזה ביטוחים, למה כדאי לעשות ביטוח חיים? ואז אנחנו עונים על התשובה גם. למה? אנחנו צריכים לחשוב מה השאלות שהלקוחות לרוב שואלים אותנו, כמו אם זה בתחום הביטוח זה, למה אני בכלל צריך ביטוח? איך אתה יכול להוזיל לי? האם כדאי זול? מה ההבדל בין ביטוח לביטוח? זה המקום לענות. אם אתם מוכרים נעליים, אותו דבר. למה כדאי נעל אורתופדית לילדים? למה שווה להשקיע כסף בנעל איכותית? מה ההבדל בין נעל שהיא מותג לבין נעל שהיא לא מותג? אם זה עם חולצות, אותו דבר. למה כדאי להשתמש בבד הזה ולא בבד הזה? מה יותר טרנדי, מה יותר נכון? כל הדברים האלה, פשוט להעלות כמה שיותר שאלות, כמה שיותר תשובות, יראו נפח וזה יצא לכם מצוין. אל תשכחו שגוגל זה מנוע חיפוש. אז אם מישהו מתעניין בחולצות, יש סיכוי גבוה יותר שהוא יגיע אליכם אם יש לכם מידע רלוונטי. לא מחירתי היסטריה, זה ההבדל. אתם לא צריכים לצעוק עכשיו מבצע כדי לקנות. זה לא מה שמביא לקוחות, מה שמביא את הלקוחות זה החיפוש הכללי. אבל אם בכל זאת אתם מתעקשים לעשות קמפיינים של עכשיו, יש פה מושג שנקרא עדכון נוסף. לוחצים על זה. שימו לב, יש שלושה סגנונות, וזה הדבר שקהל, גם אלה שכבר בנו את המערכת, וכמעט ולא מילאו את כל הפרטים, כמו שאני מציע, צריך למלא את הכל כמה שיותר, יש תפעול שאפשר כל שבוע. התפעול שנעשה כל שבוע זה אחד, באמצעות הוספת ביקורות, לדאוג שפעם, פעמיים בשבוע אנשים יוסיפו לכם ביקורת. לאט לאט זה עולה, גוגל רואה את זה ואומר, הם לא עושים עליי תרגיל. יש אנשים אמיתיים שקונים בחנות, יפה מאוד. טוב מאוד, אולי הבן אדם גם מעלה תמונה מהחנות, נהדר. זה אומר שהחנות עובדת. זה אומר שכדאי לשים אותם יותר גבוה. כך שאם במקרה יש מישהו בנתניה שמחפש אותם, הוא לא יותר יותר גבוה. אבל יש לנו שלושה סגנונות, יש לנו עדכון נוסף. עדכון נוסף, מה שאנחנו בעצם עושים בו, אנחנו מעדכנים את הקהל שלנו. ומה אנחנו מעדכנים אותו? אנחנו מעדכנים אותו בידע כללי, בכל דבר שמתחשק לנו. לא במחירה יבשה. יש לי שם אפשרות להוסיף כמובן לינק. אגב, לא יודע אם אתם יודעים, לינק, כשהם כותבים אתר, יש אפשרות גם להוסיף למשל לינק ישירות לוואטסאפ שלכם. ואז אם בן אדם ילחץ על הלינק לאתר, כי אין לכם אתר, לצורך העניין, הם יגיעו לוואטסאפ שלכם. איך מוצאים לינק לוואטסאפ? הטיפ הכי קל, תקלידו בגוגל,
לינק לוואטסאפ באמצעות אתר. ואז הם ייתנו לכם את הלינק, איך מוסיפים את המילים שלכם, את השם שלכם, או תוספת דברים, ואז שולחים אליכם. זה לרוב מתחיל בווי מי, אז אל תתבלבלו. אז זה העדכון הנוסף. הוספת מבצע, זה לאלה שחייבים עכשיו את המבצעים, עכשיו, זה לפי תאריך, לפי תקופה, לפי זמנים, לפי מחירים, וכמובן תמונה, חובת תמונה, אי אפשר לעלות בלי תמונות, משתדל תמיד להיצמד לתמונות מקוריות, אפשר גם וידאו. הוספת אירוע זה לעשות אוקייז'נים, סתם לדוגמה. עשיתם פתיחת חנות, או סתם יום הולדת לחנות, או כל אירוע אחר שעולה לכם בראש, כמו יום הגלידה הבינלאומי, יום מאוד חשוב. אתם יכולים לעשות פה פרסום, בדיוק כמו שאתם עושים ברשתות החברתיות. מעלים תמונה, נותנים את התאריכים, כותבים, מי ייחשף לזה, מי שעקב אחריכם, מי שלא עקב אחריכם, מי שמחפש אירועים, מי שכלום. גוגל, בכל זאת מנוע החיפוש הגדול בעולם. אז זה בנושא הזה. בניהול תמונות אותו דבר, אתם יכולים לנהל את התמונות שלכם, לקבוע גדלים, לעשות מה שאתם רוצים. מה שחשוב לי להגיד לכם, אחרי שאישרתם ואימתתם ודברים זזים ורצים, יש לכם את פרסום העסק, שימו לב, שזה תנו רק לאנשי מקצוע לעשות, עוד פעם, לא הכל אתם יודעים, כמו שאתם תלכו לאיש ביטוח לעשות לכם ביטוח, לכו לאיש פרסום אמיתי שיעשה לכם פרסום, או איש שיווק אמיתי שיעשה לכם שיווק. רק תבחנו אותם כי לא כולם הם באמת כאלה. ויש את הביצועים ששם עוקבים אחרי דברים. אז זה כל השיעור להיום. מה שחשוב לי לומר לכם עוד, ותקפידו על זה טיפ קטן, אתם רואים את הסעיף הזה שנקרא ביקורות. תדאגו שלקוחות יעשו לכם ביקורות. ברגע שהמערכת תאומת, יהיה לכם, ממש תראו חלון, אם אתם נכנסים דרך מחשב, תראו חלון שאומר, שימו לב, זה הלינק שלנו, תשתפו ללקוחות שלכם שיתנו לכם ביקורות. אל תפציצו ביום אחד 20 ביקורות. כל יום 1-2 לפחות בהתחלה. אחר כך 1-2 בשבוע. כדי לתת לגוגל להבין שאתם אמיתיים. זה כל הסיפור. אז תודה רבה לכם, אני הייתי דורון פגון. במידה ואתם צריכים שירותים שונים בתחום הפרסום, בתחום השיווק, הייעוץ האסטרטגי, אני פה בשבילכם. ביי.